ולנו וגם אותנו מעבדות לחירות, ויגאלנו גאולה שלמה וקרוב, ויקבץ יתרחנו מארבע כנפות הארץ, חברים כל ישראל ונאמר אמן. וכי תבואו מלחמה בארצכם, על הצד צוללתכם ועורתם חנצרות, ונזכרתם לפני אדוני אלוהיכם ונשארתם אויביכם, וביום שמחתכם ומועדכם, ובראשי חודשיכם ותקעתם בחצות זרות, על עורותיכם ועל זיוכי שלכם, והיו לכם לזיכרון לפני אלוהיכם, אני אדוני אלוהיכם. שנה בא ירצון מלפני אדוני אלוהי אבותינו, כשם שזכינו להתחתת הגאולה, כנזכה לשמוע כל שופרו של משיח צדקנו במהרה בימינו. אמן. ולוד בלב נוזם